פה אני מדבר, שלום לכם, אני מדבר על סוללה עם תאים 75 וולט, 20.8 אמפר, תאים של VTC 5, לא R25, VTC 5, תאים מאוד חזקים של סוני, אחד התאים הנדירים ביותר בארץ, כל התאים שאתם קונים, 60 וולט, 48 וולט זה C5, זה C2, זה C3, וכל היותר C4. פה אנחנו מדברים על תאים VTC 5 של סונים, קודם כל זה תאים מאוד מאוד איכותיים, כל תא זה לא תאים סינים פשוטים. גם מדובר פה על תאים VTC 5, שכל תא שלכם שווה ל-10 תאים כאלה. VTC 5 למעשה זה כמו C10. מה שיש לכם היום זה C2, C3, C2.5, C3.5. אתם רואים בעצמכם שהם נצרפים תוך כמה חודשים, ויש להם בלאי מאוד גבוה, ומתחממים, זה בגלל שאתם שמים מנועים חזקים, והתאים הם לא יהודים ל-60 וולט ו-70 וולט, מקסימום ל-30 וולט. זה VTC 5, זה למעשה סוללה מאוד עוצמתית, 75 אמפר שעה ו-75 וולט, סליחה, סוללה מאוד חזקה גדולה, 20.8 אמפר שעה, 160 תאים, VTC 5 של סוני. יש פה גימור ועבודה, תחשבו שאנשים שמייצרים סוללות גם מייצרים עם גימור מאוד מאוד גרוע, זה אומר יש לו פה כיסוי מאוד מאוד איכותי, סגירה הרמטית עם סיליקון מסביב, עבודה מקצועית. שימו לב, יש פה פה עבדתי פה איזה שעה, שעתיים, שבאמת יהיה פה סגירה טובה ושהחוטים פה לא ייפלו, ויש פה, שימו לב, ממש איכות, עבודה באמת מקצועית. כאן יש פה פלאג, שאם חלילה יהיה קצר, אז יש פה פלאג שעם הברגה מוצאים אותו, ומחליפים את הפלאג, במידה ויהיה קצר. יש פה באמת עבודה איכותית, שימו לב, לדברים הקטנים, שימו לב לגימור, לסגירה, לפלאג, לסוללה, לעבודה. פה יש לנו את השוויץ. תראו, בדרך כלל לא מולץ לשים 60 וולט שוויץ, במיוחד שפה מדובר על סוללה של 75 וולט. זה אומר שבדרך כלל יש מצב ויש סיכוי מאוד גבוה שהשוויץ הזה ייפול, זה אומר שהבקר BMS מחובר לשוויץ, ואז הוא מקבל זרם מאוד חזק, בגלל שזה 75 או 60 וולט, במקרה הזה 75, ואז הוא פשוט שורף פה, מפיל את החוטים. טוב, אני בכל זאת אמרתי לו שיעשה, כי הבחור רוצה שוויץ, הוא מתעקש, הוא חושב שזה לא ייפול. במידה וזה ייפול לו, יש לו פה פלאג, שאם יהיה מקצר אז הוא יחליף את הפלאג, במידה ויפול לו, או שיחליף שוויץ חדש, שאלה כמה זמן זה יחזיק, או יעשה מגשר בין השוויץ, זאת אומרת לבטל את השוויץ ומגשר, ואז יעבוד ללא שוויץ. רבותיי, יש לאנשים טעות נוראה נוראה, ואולי פרימיטיביות או עניין של הרגל, שאנשים חושבים שצריך לשים שוויץ. שוויץ, רבותיי, לא צריך לשים. בדרך כלל, אפילו ב-48 ואפילו ב-36, זה סתם מיותר ומגושם. למה? אתם רוצים שוויץ, אני הבנתי, כדי לסגור את הסוללה ולפתוח. פה, הנה, עם המפתח. אבל איפה המפתחות? הנה המפתחות. הנה המפתחות. איפה אתה? בדקת לי? דקה, אני בזה. אני אפריע לך? איך קוראים לו? בקיצור, רגע, יש לי פה שיחה. אני אענה מהטלפון הזה.
למה את פולון? אה? כן, כן, אני עכשיו עושה לך את ה... את ה... את הסרטון. כן, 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 קיבלתי, קיבלתי, ואתה באמצע הסרטון עכשיו. אז אם אתה רוצה להקשיב לסרטון ואתה מהטלפון השני. אז רבותיי, זה שאתם שמים שוויץ' ב-60, טוב נדבר, ב-60 וולט או ב-70 וולט, זה קצת פרימיטיבי. זה לא 36, זה לא 48. לא צריך, לא צריך לשים שוויץ'. אתם מתעקשים שיהיה שוויץ', זה מיותר. קודם כל, זה לא טוב מכמה סיבות. קודם כל, זה סוללה מאוד חזקה ועוצמתית ומוציאה המון זרם ואנרגיה, אין ספק שיכולה לקצר. דבר שני, השוויץ עצמו עם הזמן, תכניסו מפתח, תוציאו מפתח, תכניסו מפתח. אתם מזעזעים פה את כל המערכת, מקצרים ועושים בלגן, ויכולים לדפוק גם את הבקר ב-MS וגם את התאים. דבר שלישי, המפתח עצמו שאתם מכניסים אותו לשוויץ, המפתח עצמו שאתם מכניסים אותו לשוויץ, עצמו זה, הוא יכול להיכנס לשוויץ ופשוט לקבל מכה, או האופניים ייפלו או יקבלו מכה, ואז אתם תדפקו את השוויץ, תדפקו את הבקר BMS, תדפקו את התאים. רבותיי, לא מתאים לשים שוויץ בסוללות שהם עוצמתיים. אתם כבר לא בכיתה א' ואתם לא בכיתה ו', ואתם כבר באוניברסיטה של החיים, של התאים, של הסוללות, ברמה קבועה. אנחנו מדברים על סוללות של R25, C8, VTC5, של סוני, שהן סוללות שיכולות להיות כמו C10. זה כבר לא צעצוע, זה תאים חזקים, זה תאים עוצמתיים, ודי לפרימיטיביות, די לברבריות, די להיות דפוקים, דפוקים, ואני אגיד פעם שלישית, דפוקים, לשים שוויט בתוך הסוללה הזאת, התאים האלה, עם המשקל הזה, עם העוצמה, ואתם תשרפו. אתם תשרפו את ה, את ה, את ה, את הסוללה בשביל השוויץ הזה. לכן, התשובה היא מאוד פשוטה. סך הכל מה שצריך רבותיי לעשות זה לשים שוויץ דרך הבקר. כן, כן, דרך הבקר. אין צורך לאמץ ולהפריע. להפריע לסוללה. דרך הבקר יש שתי חוטים שיוצאים מהבקר און-אוף. אפשר לחבר את החוטים האלה לידית, כפתור און-אוף, או לשים מפתח שוויץ און-אוף. לא הולך בתאים של 60 וולט, תאים של, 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 של 80 וולט, או 75 וולט, או 100 וולט. זה כבר מפלצת, זה כבר עוצמה, זה כבר... כבר, זה לא משחק ילדים, זה לא 36, זה לא 48, זה לא מה שהיה לכם צעצוע. פה מדובר על סוללה עוצמתית ברמות על, ברמות על, שלא צריך להפריע, לשים שוויץ פה, והיא תקבל מכה, וזעזועים, והמפתח, וכל פעם מכניסים מוצאים. מה אתם מפריעים? השקעתם על סוללה כזו שעולה 5,000 שקל, ואתם כמו איזה ברברים, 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 ברברים. שמים שוויץ ומפריעים, מפריעים לחיים של הסוללה, בגלל שאתם ברברים. לא הולך. לא הולך. שוויט שמים דרך הבקר. נעילה של הסוללה אך ורק מתבצעת דרך הבקר. ותפסיקו להיות משוגעים.
נחזור לסוללה. הצבנתם אותי. טוב, רבותיי, סוללה עוצמתית ברמות על, חזקה במיוחד, 160 תאים, 20.8 אמפר שעה, היא לא ענקית, היא גדולה, אבל היא לא, בוא נאמר, יש לה גודל, כן? הנה הרגל שלי, בוא נאמר, היא כמעט חצי רגל, שימו לב, כמעט חצי רגל, תראו, תראו. היא ענקית, היא ענקית, היא כמעט חצי רגל, חצי רגל. ואני 1.80 מטר, לא צחוק. אז היא באמת חזקה, עוצמתית, יש לה גימור ועבודה, כמו שאמרתי, מושלמת. כמו, יש לה פלאק פה, שאם חלילה יהיה קצר, אז פותחים פה ומחליפים. יש פה עבודה שעבדו על זה, זה שעתיים, שלוש, באמת לעשות פה עבודה מושלמת בקטע של של הקבל טעינה. יש פה שוויץ, כמו שאתם רואים, לא יחזיק הרבה זמן, אני מאמין שעניין של כמה שבועות והוא יישרף, אז נעשה גישור ונעשה את השוויץ דרך הבקר. ומהיום אנחנו למדנו שסוללות ברמות גבוהות, מ-55 אמפר שעה, 60 וולט, 70 וולט, 50 וולט, אנחנו שמים שוויץ נעילה, פתיחה של הסוללה, דרך הבקר, אנחנו מטרידים את הבקר, אנחנו מעיפים את הבקר, ובקר סך הכל אלה 100, 200, 300 שקל, ולא ניכנס להוצאה של אלפי שקלים, שנדפוק אותה ונהרוס אותה. אז חשוב להסביר ולהדגיש את הנושא הזה, כי אנחנו כבר עולים לרמה גבוהה ביותר של תאים, של סוללות, של VTC5, זה כמו C10 לפחות. כל התאים שהיום נמצאים בארץ, כמו שאני אמרתי וחזרתי, זה C2, C3, לכל היותר C4, לא יותר. לא קיים תאים VTC5, C10, לא שווה, אתם קמצנים, אתם גם לא תקנו. אז אתם יודעים לקנות 3 פעמים בשנה סוללה, אתם יודעים. אז היא תעלה לכם 72, אתם תקנו אותו ב-2,000 שקל, אבל זו סוללה כזאת עולה 5,000 שקל ו-6,000 שקל, אבל מה? קונים אותה ל10 שנים. פעם ב10 שנים, והנסיעה בה פשוט מפחידה, היא עוצמתית. אתם מרגישים את הכוח, את היציבות, היא לא מתחממת, אין לה קשן, יש לה את תאי כוח, מפלצת, אבל זה לא לרמה שלכם, זה לא לרמה שלכם, לא, אתם להבין מה זה VTC5, להבין מה זה R25 של פנסוניק, זה לא לאנשים כמוכם, בלי להיפגע. זה מי שמבין מה זה סוללה, הוא יתעסק עם תאים נכונים. כי אתם באים, שמים מנועים חזקים, והם דוחפים שם תאים של C2, C3, תוך חודש, חודשיים, שלושה חודשים, שורפים אותה, מתפוצצת, נשרפת לכם וכו'. אז זה לא בשבילכם. אז זה, אתם לא תבינו, ואתם גם לא תקנו, ואתם לא יודעים, וגם אין למכירה בשבילכם. יש באמת כמות מאוד קטנה שמביאים ומוכרים לאנשים מעודפים, בעלי רמה גבוהה ואינטליגנציה גבוהה, את התאים האלה. ולאנשים נחותים שלא מבינים כל כך בנושא של תאים, אז הם מוכרים להם. זהו, אז זה ה-VTC5, סוללה ממש גדולה, ארוכה. הנה המתן שלו. מתן איכותי, רק רגע, מתן מאוד איכותי, לא מתן פלסטיק, מתן אלומיניום מקורי, פה הכל באיכות, הכל פה ברמה, הכל פה בגימור מושלם, סוללה 75 וולט, תראו, נקייה, עבודה נקייה, עבודה מושלמת, עבודה יפיפייה, פלאג אנדרסון. שימו לב, אתם הולכים, קונים
סוללות, 80 וולט, הכל שריפות, מכות, ריח של השן יוצא ממנה. קשה לי להסביר לקופים מה זה סוללה איכותית. מצטער. זה סוללה איכותית, זה גימור מושלם, זה עבודה ברמה, ברמה גבוהה ביותר. אוקיי? לפחות מהסרטון הזה לא תלמדו לקנות תאים טובים, זה בטוח. זה בטוח, לא תלמדו לקנות תאים טובים, לא תדעו מה זה VTC5, לא R25, תמשיכו לקנות את הסוללות האלה, הלבנות האלה, את הקטנות כאלה לבנות, C2, C3, שאתם נוסעים חודש, חודשיים, והיא נשרפת, כן? שילמתם 2003, זה תמשיכו, אין מה לעשות, אי אפשר לתקן אתכם. אבל, לפחות למדתם משהו. שמ-70 וולט לא שמים, או מ-60 וולט, או מ-55 וולט לא שמים, שוויץ. מבטלים את זה, ועושים סגירה ופתיחה דרך הבקר. לא מטרידים את השוויץ, לא מטרידים את המערכת הזו, לא נכנס מפה אבק, לכלוך ומים, ויש לנו מערכת הרמטית סגורה, כי זה... כי זה סוללה מאוד יקרה שמיועדת להחזיק לפחות את 7-8-10 שנים, כמו שצריך, וזה סוללה שיכולה להגיע ל-10-7-8-6,000 שקל, 10,000 שקל, אז מאוד חשוב לשמור עליה. לא להפריע, לא לקצר, פשוט לחבר את הפלאג אנדרסון מאחורה, לחבר אותה לבקר, הבקר מנתק את הסוללה ומדליק את הסוללה, אוקיי? קפיש, מובן, את זה למדתם? את זה למדתם? יופי, תודה, שלום.